יאללה חבר'ה, בואו. אנחנו מגיעים לחדר הורים, יחידת ההורים. אנחנו מאמינים וחושבים שהורים צריכים הרבה פרטיות וספייס, גם פינוק. ולכן, כמו שאתם רואים, יש לנו פה את חדר השינה, נכנסים ויש לנו פה את המיטות. אחר כך, בנפרד, אנחנו מגיעים פה ליחידת ארונות, חדר ארונות. אחר כך אפשר עם נגרות לעשות פה מה שרוצים. ומהחדר ארונות, אנחנו בעצם מגיעים לשירותים ולמקלחת. עכשיו, למה זה חשוב? כי כשאני פותח את הדלת של השירותים והמקלחת, האור ובאמצע הלילה מסנוור והריח מגיעים לפה, לחדר ארונות. חדר ההורים, המיטות, נשאר ספייס, נקי, מפנק. ולא סיימנו, בואו אחריי. והגענו לחלק של הפינוק. אמרנו לכם, אנחנו רוצים לתת להורים פרטיות ופינוק. שימו לב, מרפסת פרטית לגמרי, צופה לנוף. אגב, פה זה הפרויקט הבא שלנו, פה ממש מתחת, לא מתקרב להפריע לנוף, כל הנוף המדהים הזה. אתם רוצים לשבת בבוקר לקפה, יש לכם פה שולחן, יש כיסאות, יש ספייס. זה לא קרה בטעות, אנחנו מאמינים שההורים צריכים פרטיות ופינוק.